גם אתה תהיה פעם לדבר על הבעיה שבמטריצת הסקיילינג, מטריצת המתיחה, כדי להראות את זה בואו נראה משהו. הנה אני לוקח לי איזשהו מלבן סביב המרכז, הכל טוב ויפה, יש פה מינוס 1, 1, מינוס 1, מינוס 1, מינוס 1, 1, 1, 1 ו-1, מינוס 1. אני עושה עכשיו סקיילינג, אני לוקח את כל אחד מהקצוות ועושה לו סקיילינג והכל יהיה טוב ויפה. הכל טוב ויפה בגלל שזה סביב המרכז, ואכן זה עשה סקיילינג כמו שצריך. אבל מה יקרה אם הריבוע שלי היה כאן ועכשיו אני אנסה לעשות לו סקיילינג? מה שיקרה, אני אקח את הקצה הזה ונרחיב אותו, את הקצה הזה ונרחיב אותו. האמת שהקצה הזה לא יורחב, הקצה הזה נגיד הוא נגיד 2, 2 נגיד, אז הוא יורחב לדבר, לכאן. כלומר, מה שסקיילינג יעשה, הוא יהפוך את הריבוע שלנו להיות כאן. למה? מכיוון שהוא לא סביב המרכז. סקיילינג עובד טוב כאשר המבנה שלנו הוא ממורכז סביב ראשית הצירים. לכן, כדי לעשות סקיילינג כמו שצריך, מה שאנחנו נעשה, אנחנו קודם ניקח ונעשה טרנסליישן, נזיז את האובייקט שלנו להיות סביב המרכז, וכשהוא יהיה סביב המרכז, אז נעשה לו סקיילינג, ואחרי שנעשה לו סקיילינג, אז שוב נזיז אותו, נעשה לו טרנסלציה, ונחזיר אותו למקום שהוא היה. זאת אומרת, שאם נגיד הגוף שלנו ממורכז סביב 2-2, מה שאנחנו נעשה זה יהיה טרנסליישן, מינוס 2, מינוס 2, כן, ניקח אותו למרכז, ואז נעשה לו את הסקיילינג שאנחנו מעוניינים, נגיד 2-2, ואז שוב נעשה לו טרנסליישן חזרה למרכז בו הוא היה. אוקיי? אז למשל, מה הדבר הזה יביא לנו? שימו לב שכל מטריצה פה, אנחנו מדברים על דו-ממד, כל מטריצה פה היא 3 על 3. ההכפלה שלהם תיתן לי גם מטריצה חדשה, נקרא לה P, או איך שהוא לא תהיה, שוב פעם, זאת מטריצה 3 על 3. ועכשיו, את כל הפעולות האלה, שלושת הפעולות האלה, סיכמנו בתוך מטריצה אחת, בעזרת כפל של מטריצות. איך זה ייראה? אז אם אנחנו לוקחים את הטרנסליישן של מינוס 2, 2, אז זה יהיה בעצם 0, לא, זה 1, 0, מינוס 2, 0, 1, מינוס 2, 0, 0, 1, ואז נעשה סקיילינג, אז זה יהיה 2, 2, 1, פה אפסים, ואז אנחנו עושים טרנסליישן, 1, 0, 2, 0, 1, 2, 0, 0, 1, אתם רואים שזה הכפלה של מטריצות, וההכפלה הזאת של מטריצות תיתן לי איזה מטריצה, שוב פעם 3, 3, פה יהיה 0, 0, 1, והשאר יתמלא מההכפלה של המטריצות, ויצרנו מטריצה אחת שמייצגת לנו שלושת הפעולות האלה. טרנסליישן, סקיילינג ועוד טרנסליישן, הכל בתוך מטריצה אחת, וזה היופי בשימוש מטריצות להזזות. אז זה היה הנקודה של הבעייתיות בסקיילינג, כאשר האובייקט שלנו הוא לא ממורכז סביב ראשית הצירים, הצורך לעשות לו טרנסליישן הלוך וחזור, ובאמצע לעשות את הסקיילינג עצמו. תודה רבה לכם וזה הכל.